ערב טוב. אני באמת מעריך את אלה שנשארו עד עכשיו. אני, בניגוד לשני קודמיי, אנסה לדבר רק על חוק הלאום. ולא על כל העניינים האחרים שאני יכול להזדהות איתם. מה, אין אפליה של המיעוט הערבי במדינת ישראל? זה מין המפורסמות. אני כבר עברתי הרבה תפקידים, דווקא יצא לי להיות בממשלה שעשתה אולי הכי הרבה על מנת להקטין את הפערים, אבל גם היא לא השלימה, רק 4 שנים, וזה מין המפורסמות. אבל זה לא קשור לחוק הלאום. זה קשור לדברים אחרים לגמרי. ואני רוצה לבוא ולומר, כמעט בכל, ברוב חוקי היסוד, ובוודאי בחשובים בהם, ההגדרה שמדינת ישראל היא מדינה יהודית דמוקרטית. בכל החוקים, בחוקים. אני אקח את החוק הכי חשוב, חוק יסוד הכנסת. נדמה לי סעיף 7, שרשימה שהיא מתנגדת לכך שמדינת ישראל היא מדינה יהודית דמוקרטית, אסור לה לרוץ לבחירות. זה שבית המשפט אפשר לא לתעל, אלא למתקדמת לרוץ בניגוד לחוק הזה, זה סיפור אחר. אבל זה הדבר הבסיסי. זה החוק. והוא קיים הרבה הרבה שנים לפני חוק הלאום. נדמה לי חוק יסוד הכנסת חוקק כבר בשנות ה-6... מה? 58, לא, התיקון של יהודית דמוקרטית נכנס אחר כך. אבל במקום הרבה יותר חשוב מופיע מדינה יהודית דמוקרטית. בחוק כבוד האדם וחירותו. מה כתוב בחוק כבוד האדם וחירותו? שהחוק הזה מחוקק לפי ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. כלומר, מן המפורסמות הוא שמדינת ישראל היא מדינה יהודית דמוקרטית. ואף אחד לא הפגין, ואף אחד לא יצא, ואף אחד לא אמר מילה, כלום. אני ארחיב עוד. מה המבנה האמיתי של חוק הלאום? בשעה שבחוק כבוד האדם וחירותו נקבעו זכויות היחיד, הפרט, מה מגיע לפרט, מה זכותו, בחוק הלאום באו והגדירו מהי המדינה. כי זה לא עשו בחוק כבוד האדם וחירותו, ויפרשו מה המשמעות של מדינה יהודית. זה הכל. אני לא הייתי מחוקק את זה, ואני לא הייתי עושה את זה, אבל שהוא חוקק לספר את כל מה שסיפרו פה, ואני מניח גם במשך כל אחר הצהריים, אין לזה בסיס בחוק. זה הכל המצאות. תכף אני אוכיח את זה. אבל בחוק כבוד האדם וחירותו, שכל אזרחי מדינת ישראל, ודאי הליברליים יותר, השפויים כמו שקרא להם טיבי, סוף סוף אני לא שפוי, ברוך השם, וודאי הערבים, ודאי הערבים, הדרוזים, מאוד גאים בחוק כבוד האדם וחירותו, אין שם שוויון. אני עשיתי את החוק, זאת אומרת, מצחה פוליטית. אין גם חופש ביטוי. למה אין שוויון? לא בגלל הערבים, גם לא בגלל הליכוד, גם לא בגלל... בגלל החרדים. וגם אין חופש ביטוי בגלל החרדים. ואני, שניהלתי את המסעים ומתנים החרדים, באתי לאמנון רובינשטיין, אמרתי לו, תשמע, יש להם זכות וטו בגלל ההסכם הקואליציוני, אנחנו היינו אז אופוזיציה, והוא אמר, יש לך סיכוי, אתה יכול לחוקק את החוק בלי שוויון. תחליט, אתה רוצה לחוקק אותו בלי שוויון, אני מביא לך רוב. אם אתה רוצה שוויון, אני לא יודע להביא לך רוב. והוא ויתר, אבל בית המשפט העליון אמר שבחוק עצמו תבוע שוויון. אז יש שוויון. כי אנחנו הרי מכבדים את בית המשפט העליון, אז אם הוא אמר, אז יש שוויון, אני יכול לחלוק על זה, אבל דווקא אלה שמבקרים, הנה שמענו את ידידי חבר הכנסת אכרם חסון, אומר בית המשפט, בית המשפט, אז בית המשפט קבע שיש שוויון, אז סימן שיש שוויון. ולכן יש שוויון על פי החוק, כי הפרשנות של חוק כבוד האדם וחירותו, הוא שבמהותו הוא קובע שיש שוויון בין כל אזרחי מדינת ישראל.
ויש גם one person one vote. בתנאי שהרשימה שאחמד טיבי עומד בראשה, תכיר בכך שזו מדינה יהודית דמוקרטית. אם הוא לא מכיר בכך, הוא לא יכול לרוץ לכנסת. ולכן הרשימה שלו מכירה בכך, בהגדרה. הוא לא אוהב את זה, הוא מתנגד לזה, אבל הוא קיבל את הדין. אחרת הוא לא היה בכנסת, כי ככה החליטו. אני לא נכנס עכשיו אם זה טוב או רע. אבל עכשיו אני מגיע ממש לחוק הלאום. הרי כל איש, אני אתחיל משהו אחר. אתם יודעים איך נולד הנושא הלאום? אתם יודעים איך נהיה? בשנות, נכון, אבל אני קצת ארחיב. כי אני לבד נגד כולם, אז מותר לי יותר זמן. ב-2004, 5, 6, אריק שרון ראש ממשלה, וציפי לבני אוכלת לנו את הראש. אני לא אספר עוד סיפור מה אריק אמר, כי זה לא נעים, פורום גדול, פורום קטן הייתי מספר. שתי מדינות לאום. מאין זה נולד השתי מדינות לאום? כי באה ציפי לבני ואמרה, יש מדינת לאום יהודית, שזה מדינת ישראל, ויש תקום מדינת לאום פלסטינית, וזאת מדינת הלאום של העם הפלסטיני. ומכיוון שכך, הזכות השיבה למדינת ישראל, שזה מדינת הלאום היהודית, היא אך ורק ליהודים, וזכות השיבה בפלסטין, היא רק לפלסטינים. אין זכות שיבה של יהודי למדינת פלסטין שתקום. אני מצטט ציפי לבני, שהיא נעמה בדרוזי, בכל מקום נעמה על זה, נגד. אגב, שטענה חזקה שהיא הייתה בהתחלה בעד, לפני 7-8 שנים שהחוק התחיל להתגלגל. כלומר, כל הסיפור של שתי מדינות לאום, הוא בא ואומר, הוא בא מתוך המקום של מדינה יהודית במדינת ישראל, ומדינה פלסטינית בחוץ למדינת ישראל. שמעתי פה דבר באמת מדהים, אין גבולות למדינת ישראל. אז למה כל היום הימין רק רוצה לספח? אם אין גבולות, אז הכל שלנו. יש גבול ברור איפה אתה שלך ואיפה לא שלך, ועל כל המקומות שהם לא במדינת ישראל, הריבון הוא המפקד הצבאי. לא ממשלת ישראל. זה שבשנים האחרונות הם עושים, והאופוזיציה שיש לי דעה עליה, לא מונעת את החוקים שהכנסת עושה סיפוחים קטנים, כמו אוניברסיטת אריאל למשל, וכדומה, אני מנסה לטפל בזה עכשיו. דווקא חוק הלאום קובע את זה. אם הייתה באה לפה שולי מועלם, הייתי אומר לה, גבירתי, כמו שאמרתי במקומות אחרים, את לא חיה במדינת ישראל, לפי חוק הלאום. חוק הלאום, בניגוד לכל מה שמה, הוא עשה את ההבחנה, תקראו. אם היה קצת, אני אלך לאור. מה הוא אמר על ארץ ישראל בסעיף אחד? מולדת היסטורית, לא מולדת מעשית. ואחר כך, הוא לא קבע שבארץ ישראל יהיה לאום יהודי. הוא קבע במדינת ישראל. כל מה ש... הרי כל ההשקפה שלי בעד שתי מדינות, זה בגלל שאני רוצה שיהיה רוב יהודי במדינת ישראל. זאת הסיבה היחידה. אחרת, אם אתה בעד מדינה אחת, בין אם אתה בימין ובין אם אתה בשמאל, אז אין בעיה. אז תהיה מדינה אחת, והיא תהיה מדינה שרוב האזרחים בה יגבו את מהותה, יכולים להיות 100 חוקי יסוד, אם יהיה רוב ערבי בין הים ובין המדבר, זאת תהיה מדינה ערבית. וזאת ההבחנה, צריך לברך עליה. השמאל המטומטם, היה צריך לברך עליה. להגיד, רבותיי, אתם קבעתם שרק במדינת ישראל יש זכות הגדרה לאומית של העם היהודי. רק במדינת ישראל. ואני יש לי מחלוקת עם ידידי אחמד טיבי. אני רוצה מדינה אחת בעולם, אחת, קטנה, לא גדולה, ששם רק ליהודים יש זכויות לאומיות. חס וחלילה, שלא תיפגע שערה משערת ראשו של זכויות אזרחיות. וטיבי בו אמר, אני רוצה זכויות לאומיות.
תאר לך טיבי, מכר כמה מדינה פלסטינית, וכל המתנחלים או חלקם או 200 אלף מתנחלים, כמו שחלק מציעים, נשארים לגור במדינה הפלסטינית. והם יבקשו זכויות לאומיות כיהודים במדינה הפלסטינית. מה? ודאי, ודאי. לא, לא ההשוואה הזאת במובן הזה. זה נכון שהיסטורית וכו'. אבל בסוף היו גרים 200 אלף יהודים, הגיעו לשם כך והגיעו אחרת, אבל הם גרים שם. והם אומרים, אנחנו 200 אלף, אתם 2 מיליון, 2.5 מיליון, אנחנו מבקשים זכויות לאומיות. מה היית אומר? ואני בא ואומר לך, לא, לא, אני יותר, כי הם היו 2. לא, עוד לא הוספת לי כלום. אני, אחמד טיבי, רוצה זכויות לאומיות, זה הוויכוח שלי. ואני, אין לי טענה אליו, אני רק לא מסכים. הוא רוצה זכויות, איך אמר? חברתיות, כלכליות, קהילתיות, לאומיות, במדינת ישראל. לא מסכים. גם מגילת העצמאות לא מסכימה. מגילת העצמאות קבע מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל, בארץ ישראל, מדינת יהודים בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. זה הציטוט. מה? בארץ ישראל. היא קבעה. לא, לא, שוויון זכויות דיברתי, זה בחוק אחר. ועשו טעות שלא נכנס, ואם אני הייתי היום, אם הייתי בתקופה שחוקקו, אני הייתי עושה מאומות על זה שמתקנים ומכניסים שוויון. ואפשר היה לעשות זה לדעתי. אפשר היה, אני לא נכנס, יכול להיות שאני כבר לא מבין בכנסת, אז לא הייתי כבר הרבה שנים שם, ואתה כבר הרבה שנים, אז אני לא מתווכח איתך. אבל בכל זאת עשיתי איזה דבר או שניים בכנסת, שאני יכול להעריך שאפשר היה לעשות את זה. אם על זה היו נאבקים, ההבדל בין הדרוזים לבין המיעוט הערבי, והוא מיעוט ערבי, הוא שהדרוזים לא מבקשים זכויות לאומיות. הדרוזים מבקשים זכויות שוות. צודקים, 1,000,000% צודקים, זה לא קשור לחוק הלאום. בלבלו לכם את המוח, אקרם, תאמין לי, זה לא קשור לחוק הלאום, זכויות שוות באות בתפוד האדם וחירותו, ואיפה שאתה רוצה, זה לא קשור לפה. וציטטת, מה? תקף אני אדבר גם על השפה. אבל אתה ציטטת פה את איך קוראים לו הנשיא אהרון ברק. אתה רוצה להגיד, שאני אגיד לך מה הוא אמר על ההתיישבות? אז אני אקריא. מדינה יהודית היא מדינה שההתיישבות היהודית בזדותיה, בעריה, במושבותיה, היא בראש דאגותיה. ברק, לא אני. אז אמרת לו שהוא... מה אמר על השפה הערבית? תכף אני אגיד גם על זה. שפתה העיקרית, עברית. עכשיו, אני לא יודע, יכול להיות שאני לא מבין משפטים, אני לא מצאתי בספר החוקים, עד חקיקת החוק הזה, שהשפה הערבית היא שפה רשמית. אני חיפשתי, יכול להיות שטיבי יראה לי את זה, איפה זה כתוב? לא כתוב. מה? מה, בדבר המלך, נכון. רגע, נכון, מי ירש את כל דבר המלך ירשו שינו? אבל אני אומר לך, דבר עשו פה דבר מאוד טוב. מה עשו? שכל מה שנהוג עם דבר המלך, הופך להיות חלק מחוק היסוד. תקראו מה כתוב על השפה הערבית. שאם נניח היה בא מישהו והיה כהניסט נבחר לרשות עיריית תל אביב, הוא היה אומר, אני לא רוצה לכתוב יותר את הרחובות גם בערבית. לא יכול, כי זה הפך להיות חלק מחוק היסוד. כי כתבו כל מה שנהוג היה קודם, ממשיך להישאר בכיסוי של חוק היסוד. כלומר, הפכו את המצב שהיה קיים לפני החוק לחוק יסוד. יותר טוב, אני הייתי בכנסת, הייתי נלחם, או שהסעיף לא יהיה, או שיהיה שפה רשמית. אבל לבוא ולהגיד שאתה, להפך, היום, אם, איך, מי כתב מכתב התפטרות בערבית? מהסיעה שלך, נכון? אם הוא היה לו סבלנות והיה לו לבגץ, הוא היה זוכה. הוא ויתר. הוא ויתר. ודאי. מה? היושב. ודאי שהוא ויתר, כי הוא לא יכול. הוא יכול לכתוב. אתה יכול לכתוב בערבית, אתה יכול לנאום בערבית. לא, נפלה שערה משערות ראשה של השפה הערבית. להפך, מעמדה. הפך להיות כל מה שקרה עד לחקיקה, חלק מחוק היסוד. הם לא הבינו מה הם כותבים פה. הם לא הבינו מה הם כותבים על ארץ ישראל, על ההבדל המהותי בין ארץ ישראל למדינת ישראל.
ואם אני הייתי בכנסת, הייתי הופך את זה למנוף, ולבוא ולומר, מדינת ישראל. ונכון, אני, ומה שקרה, ואני פה, וזה, אם אתה מודאג מביבי, אני תכף אסיים, אז אני אסביר לך. כי מה ההבדל היה בין השמאל הציוני לבין השמאל הלא ציוני? טיבי מייצג, זה לא נכון שמאל, אבל לצורך הז'רגון. שהשמאל הציוני המציא את שתי המדינות, אני לא אומר, אני מגזים, כדי לשמר את מדינת ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית. הוא המציא את זה. והוא התנגד כל השנים, ואני התנגדתי למרות ש... אני, יש לי רקורד שעשיתי בנושא שוויון המון דברים. בכל תפקידיי כשר. זה ההבדל המהותי היה בין השמאל הציוני לשמאל הלא ציוני. ומה שהולך לעשות ראש הממשלה במערכת הבחירות הקרובה, הוא יהפוך את כל השמאל הציוני לשמאל לא ציוני. אני קראתי את סוגי ההסתייגויות שהגישו השמאל והמרכז, כולל לפיד לחוק. מינו לי, אני יכול, אני לא צריך שום תעמולה. הציבור שהוא קובע מי ישלוט ומי לא, גם אם היו מאשימים את ביבי ברצח, הוא היה מצביע בעדו. כי זה ממש דברים נוראים כתבו שם. אני אין לי טענה לטיבי. טענה. כי שמעתם, הוא רוצה זכויות לאומיות, החוק לא נותן לו זכויות לאומיות, נותן לו את כל היתר. את הדרוזים אני בכלל לא מבין. בהתיישבות, אני אומר לך באמת גם בידידות, אני קורא 7 פעמים את סעיף 7, והיה פה גם יוסף ג'אברין. אין שום דבר במילים האלה שאיזשהו בית משפט, אם יפלו על רקע בנושא קרקעות, על רקע גזעני ומפלים כל הזמן, סיפר יוסף ג'אברין, אבל מתוך חוק יסוד, מתוך חוק הלאום, אין לזה ידיים ואין לזה רגליים. יש לכם מאבקים הרבה יותר אמיתיים. לא לטיבי, כי טיבי רוצה שיהיה זכויות לאומיות. אבל למי שאין זכויות, לא רוצה זכויות לאומיות. אין לי אפשר, דרוזים מקופחים. וההבדל עצום בינך לבינו. כי אתה לא רוצה זכויות לאומיות. לכן אני בא ואומר לכם, חברים, אני לא מתלהב מהחוק הזה, יש בו דברים, סתם יוצר, פוגע לנו בעולם, כי אני את הנאום הזה אלך להסביר בעולם שאין להם מושג מול טיבי שמחסל אותי בכל זירה בינלאומית בנושא הזה, כי הוא לא מדבר על זה, הוא מדבר על אפייה של ערבים, הוא צודק. אבל אני אומר לכם, זה מי שמתנגד לחוק הזה במובן בצד היהודי ציוני, השמאל הציוני, הוא משמיט את הקרקע מתחת הרעיון והתביעה לשתי מדינות. אני לא רוצה, אני רוצה מדינה פלסטינית שתקום ותהיה מדינה יהודית, מדינת יהודים עם רוב יהודי ואחד מול השני. ואני לא רוצה מדינה וחצי פלסטינית וחצי מדינה יהודית. זה מה שטיבי רוצה, זה לא מה שאני רוצה. זה ההבדל שמפריד בינינו, בין השמאל הציוני, מרכז ציוני, לבין זה שאני מכבד את זה. אני מכבד, אין לי ויכוח. ולכן, ממש, אבל ממש לא כצעקתה. תודה.